שלום חברים, צביקה כאן עם סרטון הטסה הראשונה של הרחפן הקטן הזה, ה-JGRC H30 סופר מייקרו קוואד או פיקו קוואד, תרצו איך שתרצו לקרוא לזה. בסופו של דבר זה רחפן קטן ביותר, אתם יכולים לראות את הגודל שלו פה, הוא בגודל של שתי אצבעות, ולכן זה הופך אותו לאחד הרחפנים הקטנים ביותר שיש לנו פה ושטסנו בקטר. לכם פה תרגיל, לא יודע אם שמתם לב, אני מחזיק את השלט הפוך רק כדי לראות מי שם לב לזה. בתכלס מחזיקים אותו ככה, ואחד הדברים המעניינים ברחפן הזה, קודם כל השלט, הוא נכנס לתוך השלט. יש לנו פה כפתורים שלמעשה לא כתוב מהם, אז אני רגע אתן לכם כמה מילים כדי שמי שבאמת רכש או ירכוש את הרחפן הזה ידע מה כל דבר עושה. מי שמעוניין ברחפן הזה, תסתכלו פה בתיאור של הסרטון למטה, יש לכם את כל הפרטים לרכישה על הרחפן הזה, ה-JGRC H30. אז יש לנו שני סטיקים פה, מן הסתם הסטיק הזה, עילוי וירידה בגובה, סיבוב של הרחפן, לחיצה על הסטיק הזה תשנה לכם את המצב למצב הדלס, מצב שהוא ללא ראש והוא מבטל את כיוון ההסתכלות של הרחפן. לחיצה על הסטיק הימני תעשה לכם את מצב החזרה הביתה או ה-one key return שיש ברחפן הזה. לא הייתי מגיע למצב שבאמת צריך את הדבר הזה, זה רחפן מאוד קטן, אחרי 10 מטרים אתם כנראה כבר לא תראו אותו גם ככה, אז אני לא רואה סיבה ללחוץ על לחזור הביתה. וזהו, מצד שני יש לנו פה עוד כפתורים כמו שאתם רואים, בצד הזה יש לנו 4 כפתורים ובצד הזה יש לנו 4 כפתורים. שני הכפתורים הקטנים שאתם רואים פה ופה הם כפתורי טרים, כאשר יכול להיות, ואנחנו נבדוק את זה, שכפתורי הטרים האלו משנים את הקדימה ואחורה, והכפתורי טרים האלו משנים את התזוזה ימינה ושמאלה, כמו שאתם רואים עכשיו. מעבר לזה, יש לנו פה עוד 4 כפתורים. הכפתור הזה משמש להפעלה וכיבוי של השלט עצמו. הכפתור הזה משנה לנו את מצבי המהירות. אני חושב שלרחפן הזה יש 3 מצבי מהירות ואנחנו נבדוק את זה. יש לנו עוד 2 כפתורים פה. הכפתור הזה מאפשר לנו לעשות לופים, אוקיי? בעצם פליפים עם הרחפן. אנחנו לוחצים קודם על הכפתור ואז בוחרים לאיזה כיוון לעשות את הפליפ. אנחנו גם נראה את זה בסרטון עכשיו. והכפתור הזה, אחרון חביב, זה כפתור שמאפשר לנו לעשות קליברציה. מה שאתם רגילים, רחפנים אחרים, לעשות ככה בשביל להפס את המצפן, פה אתם לא צריכים לעשות את זה, יש לכם כפתור לזה. בואו נתחיל חברים, אחרי ההקדמה הארוכה אבל מקיפה הזו על כל התכונות של הרחפן. בגדול, להפעיל את הרחפן, יש לנו פה כפתור on off, ולהפעיל את השלט. אני מרים ומוריד את הסטיק כדי שהם ידברו אחד עם השני, ולמעשה עכשיו יש לנו רחפן מקויל לשלט כמו שראיתם פה. מצב מהירות, אם אנחנו כבר רוצים לשנות, לחיצה על הדבר הזה, מצב 2, מצב 3, אז יש לנו 3 מצבי מהירות. בואו נחזור למצב הראשון, בואו גם נאפס את הרחפן על ידי לחיצה על כפתור האיפוס והכפתור איפס את הרחפן בלחיצה השלישית, עד שאלו אותי למה. וקדימה, אני חושב שזה זמן טוב להתחיל. כמו שאתם רואים, אחד הטעויות שעשיתי זה שברחפן הקטן הזה עבדו עלינו. אתם רואים את המחבר סוללה שאני תמיד אומר לכם שזה אחורה של הרחפן? ברחפן הקטן הזה המחבר סוללה הוא הקדימה, ולמעשה האורות האדומים זה אחורה של הרחפן, ובגלל זה תפסתי מהר את הרחפן באוויר כדי להרים אותו שוב. אז עכשיו למעשה אנחנו במצב בגינר מוד, וכמו שאתם רואים הוא מאוד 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 איטי. אני הייתי מציע אפילו בבתים להטיס כבר במצב 2, כמו שאתם רואים המצב הזה, וזה כבר מצב שהוא הרבה יותר נוח להטסה. אחד הדברים שרציתי לבדוק לפני שאנחנו מטיסים הרבה, זה את כפתור חזרה הביתה לכל האנשים שבכל זאת מוכנים להשתמש בזה. שימו לב, אני לוחץ על השלט, וכמו שאתם רואים הוא הלך לכיוון ההפוך. זה למה לא משתמשים בכפתור חזרה הביתה. בואו נראה אם ההדלס עובד טוב. לא, גם ההדלס הפוך לנו. אז אני חושב שיש פה איזשהו משהו מעניין. אני חושב חברים שאת הרחפן הזה, תאמינו או לא, מחזיקים הפוך. אני חושב שאת הרחפן הזה מחזיקים הפוך. בואו ננסה לעשות את זה ככה רגע. לא, זה מאוד מוזר מה שקורה פה. מאוד מוזר. הסטיקים שלנו הפוכים. הרחפן הזה מתעלל בנו חברים. אני מנסה להבין איך אני מטיס את הרחפן הזה, כי ההדלס לחלוטין היה לי הפוך. בואו ננסה עוד פעם. אוקיי, פסתי אותו. אוקיי, אז כשאני זז קדימה הוא זז קדימה, וכשאני מעביר להדלס, אוקיי, אז הכל יסתדר לנו עכשיו. אל תשאלו אותי מה קרה פה, האיפוס כנראה פתר את הבעיה. אנחנו עכשיו במצב הדלס, אתם יכולים לראות את זה לפי העיבוב. גם אם אני סובב את הרחפן, זה לא בעצם ישנה לרחפן עצמו, הראש שלו
לא מעניין אותו לאן הוא פונה, הוא עדיין עושה את התנועות שאני מבקש ממנו, ועדיין טס לאן שאני רוצה, למרות שהוא מסתובב, ואני אראה לכם את זה כל הזמן. זה בעצם מצב הדלס, לא הייתי צריך להתנגח בי עכשיו רחפנוס. ובואו נתחיל. מעבר למצב הדלס, בואו נבטל אותו, כי אין צורך יותר בדבר הזה. לחיצה על הסטיק השמאלי, תבטל לנו את מצב הדלס. פליפים, סטיק ימני, לחיצה. אוקיי, שכחתי. זה היה חזור הביתה, שדרך אגב עבד עכשיו. פליפים, לחיצה על הכפתור מתחת לסטיק הימני. בום. כמו שאתם רואים, עובד יפה מאוד ברחפן הזה. אני מאוד מרוצה מה שאני רואה פה. לפי דעתי ניצחתי מהרחפן הזה את ה-DHDD1, שהוא רחפן פיקו הקודם שהיה לי. בואו ננסה להעביר למצב מהירות 3 רגע אחרי זה, אחרי הסיבוב הקטן הזה. מצב מהירות 3 זה המצב המהיר ביותר שיש לרחפן הזה, כמו שאתם רואים פה עכשיו בסרטון. והוא בהחלט מרשים, אני חושב שהוא באותה רמה כמו של ה-DHDD1. וואו, הסיבוב של רחפן מאוד מהיר, שימו לב לזה, שימו לב רגע. אוקיי, חבר'ה, זה הסיבוב של הרחפן במצב מהירות 3, אז אתם לא רוצים לסובב אותו יותר מדי, כי הוא ילך לכם לאיבוד. אז מה עוד לא בדקנו? פליפים, בדקנו. הדלס, בדקנו. יכול להיות שקיבלנו עכשיו איזושהי התראה, אני לא יודע מה היא. יהיה מעניין לבדוק אותה, אנחנו חזרנו למצב מהירות 1 עכשיו. אם זו התראה צוללה חלשה, אז או שהיא פועלת אחרי הרבה זמן, או שלדבר הזה יש... זמן סוללה קצר במיוחד, ואתם תדעו את זה. בדרך כלל הרחפני פיקו יש זמן סוללה קצר במיוחד. מצב מהירות 2. מה שכן בטוח, לקח לי מעט מאוד זמן להתאים את הרחפן הזה. אז אם יהיה לו זמן סוללה קצר, זה בהחלט הגיוני. אני בהחלט אבל מרוצה מאופי הטיסה שלו. מעבר לזה הראינו את כפתור הקליברציה כמובן. הראינו את שינוי מצבי המהירות, כפתור כיבוי הפעלה, טרים. הראינו את כל התכונות של הרחפן בסרטון הזה, מה שמשאיר לנו רק את ההטסה שלו, שאני חייב להגיד שאני מאוד מרוצה ממה שאני רואה. כמו כל רחפני הפיקויים, ככל שאתם עושים יותר פניות, ככה עם הזמן האחורה של הרחפן, הזנב שלו, מה שאתם רואים בצבע האדום מקבל איזושהי סטייה. ויש לנו פה התראה צוללה שהיא מאוד ארוכה ברחפן הזה. וואו! והנה, רק דיברתי חברים. אתם יודעים כמה זמן הוא טס, זה ה-JGRC-H30. נהניתי מאוד להטיס אותו, כמו כל רחפן פיקו, סופר מייקרו, זה מרגיש לי קצר, אבל זה כמו כל הרחפנים. טיפ אחד שאני יכול לתת לכם, שאתם מחזירים אותו פה לקופסה, תעשו את הדבר הבא, קודם כל כמובן כיבוי של השלט. אל תעשו את זה, אל תכניסו אותו לפה ואז תסגרו, כי אז אתם תסגרו על המגנים שנסגרים יחד איתו. פשוט תכניסו את הרחפן לתוך הפלסטיק, כמו שאתם רואים עכשיו בסרטון, וסגרו את זה ככה. זו הדרך הפשוטה ביותר שמצאתי להכניס אותו, זה הכי מהיר. אני מרוצה מה שאני רואה פה, לגבי סוללות לא אמרתי את זה באנבוקסינג, זה שתי סוללות AAA, ואני מרוצה מהטסה שלו. אם אתם מעוניינים לראות עוד פרטים על הרחפן הזה, תנו מבט פה בתיאור של הסרטון למטה, יש לכם קישור למאיפה אני הבאת את הרחפן. וזהו חברים, אתם נהניתם, עד שכחוס לנו לייק על הסרטון, כדי שנמשיך לעשות לכם עוד סרטונים על רחפנים. אני הייתי צביקה, ונתראה בסרטונים הבאים.